קיציס, שלום שוב. אהלן. קודם כל, כמו שאתה רואה, לידי יושב המקור. בכל מקרה, רק 344 מצביעים מתוך אלפי סטודנטים, וזה לא מפתיע אותך. לא, האמת היא שבאמת הקמפיין הזה שהזכרת קודם, שעשינו, אנחנו רק חלק קטן ממנו, בעצם הביא שני נתונים מדהימים אלינו. אחד, קודם כל, שאחוזים מאוד נמוכים מהנוער, שנוער זה גילאי 18 עד 32, מתכוון להצביע בבחירות האלה. כנראה שה-AE של אולמרט ירדים באופן טוטלי את כולם. ולעומת זאת שיש איזה, נדמה לי, איזה 20% או משהו כזה מהנוער שמתעדכנים בפוליטיקה הישראלית רק מארץ נהדרת. אז עשו ועוד אחד ועוד אחד, וביקשו מפרידמן וממני להגיד להם, יאללה, תזיזו את ישבנכם. בוא נראה את היאללה הזה, הנה קטע מהתשדיר המושקע שלך ושל טל פרידמן. אחים, אחיות, אני לא מאמין כמה שאתם יצאתם חבורה של אפסים בני זונות. תסלחו לי שאני מתבטא ככה. צודק. זה בחינם. וואלה. א'. זה משכנע כבר. 2, על מי נצחק? לא יהיה על מי לצחוק בארץ נהדרת. אם הם לא יבחרו, כן. ואם הבני זונות יצביעו, אז מה יקרה איתכם? עזבו אתכם. לכו להצביע, מה קורה לכם? Just do it, one voice, one fucking bloody voice. יאו. לך לא נראה אגב בעייתי שאחד מכל 5 צעירים בערך מקבל את המידע שלו מהתוכנית שלכם? לא תודה, אני לא אקח שישיית מים מינרליים. ראית בכלל השבוע? ראיתי. כן, זה קודם כל, אני יודע מה, מצד שני למה זה בעצם נתון כל כך מפתיע. במקום לראות, סלחו לי כל השבוע חדשות, אתה פותח ביום שישי בערב את התוכנית, במילא אנחנו לוקחים את הדברים החשובים שהיו במהלך השבוע ומספרים שוב מה קרה, ואז עוד עושים על זה צחוקים. אני די מבין אותם, אבל לא לקום ולהצביע, זה באמת קצת חוסר אחריות משהו, ובגלל זה עשינו באמת, עוד לא ראיתי את התשדיר הזה, רק עכשיו פעם ראשונה, יפהפה. אני מציע גם שלא תראו אותו שוב. בתפאורה ובתאורה. לא, זה כשעושים משהו, עושים אותו עד הסוף. ברור, קיציס, אבל לפי מה שאתה אומר, ולפי הנתונים האלו, הרבה אנשים חושבים שרוחמה אברהם, שלא לומר אהוד אולמרט, זה מי שרואים אצלכם בתוכנית, זה הרבה על הכתפיים שלך, תשמע. תראה, קודם כל, לא לוקחים את זה באופן, אני לא לוקח את זה באופן כזה. אם מישהו באמת בוחר לראות רק את התוכנית במקום את החדשות, אני, הכתפיים שלי נקיות מהבחינה הזאת. דבר שני, מבחינתי, זה נהדר. תשמע, אנחנו מסוגלים להשפיע יותר ממה שאנחנו חושבים, אם כך. אבל שוב, כדי להשפיע, כדאי שהם גם יעשו משהו עם עצמם וילכו להצביע. אז מבחינתי, הם יכולים להצביע בהתאם למה שהם מקבלים אצלנו בארץ נהדרת. אין לי בעיה עם זה. דווקא מוצא חן בעיניי הרעיון. נטשה, יש לך הזדמנות חד פעמית? נטשה, נו, ספרי, איך היה קודם כל? לא, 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 זה לא המקום, אבל עדיין, לדעתי, הפיכת פוליטיקה לבידור, למרות שעשו את זה הרבה הרבה לפניכם ולפנינו. לדעתי זה מאוד עצוב. אני מקווה שהתוכנית שארץ נהדרת היא קצת מעבר לבידור, כי אנחנו באמת מנסים, כשאנחנו אומרים משהו, להגיד משהו, ובאמת מה שאנחנו חושבים. אז את יודעת, מבחינתי זה נהדר שמה שאנחנו חושבים יחשבו כל הנוער, זה מתאים לי. אבל כמובן שזה באמת לא ייתכן, ובאמת הם צריכים לעשות עם עצמם משהו, בטח קודם כל לקום וללכת לעצמם. טוב, אז נראה אם התשדיר שלכם אכן יעבוד. אייל קיציס, תודה רבה לך. תודה לכם. אחרי הפרסומות, הזיגזג של